ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. היינו אצל הרב חיים קניאבסקי. כן. והוא שלח אותנו אליך להרצאה. כן. אחי חולה במחלה, והוא אמר שהוא צריך לעשות זיכוי הרבים, ושיבוא ושיספר את הסיפור ושיקח על עצמו משהו. מתי הייתם אצל הרב? יום חמישי שעבר. מה אמרתם לו? מה יש לך? יש לו את המחלה, את הסרטן. נו. נפגשנו ברכה. הוא אמר תלכו לרב אמנון יצחק. תהיו בהרצאה שלו ושיחי חייל לבמה ושיקח על עצמו משהו. איפה אה? בבקשה, בוא נשמע אותו. תעמוד שם, שם, תעמוד. כן, כן. שלום לכולם. רובכם מכירים אותי, אנחנו בדימונה, כולם מכירים אחד את השני. חליתי במחלת הסרטן לפני כשנתיים. ואז שהתגלדה המחלה אמרו לי שאין לי הרבה זמן, יש לי 3 חודשים לחיות. למען האמת, אז באותה תקופה לא רק שלא הייתי מאמין, אלא אפילו הייתי בן אדם שעושה את הכל מהכל, כל העבירות שרק אפשר. עם הזמן, מאז עברו הרבה דברים. התחלתי להניח תפילין, בהתחלה בעצלתיים, הייתי מניח תפילין או סרט קריאת שמע ועמידה. לאט לאט, עם הזמן, גם ברכות השחר ואחר כך, עד שהגעתי ברוך השם למצב שהיום מתפלל תפילות מלאות, קיבלתי על עצמי הרבה דברים, עושה הרבה דברים. לאחרונה, ב3 חודשים האחרונים, המחלה עלתה לראש. וכשהמחלה עלה לראש, זה משנה את כל התמונה. אתה לא מתפקד כמו שאתה יכול, אתה מוגבל בהרבה דברים. אני רוצה להגיד ככה. בתור אחד שבאמת לא היה קשור בכלל למצוות, לא היה קשור לשום דבר שקשור בתורה, כמו שהרב אמר, התחזקתי. התחלתי לקחת על עצמי דברים לאט לאט, בלי שהרב ביקש ממני. לקחתי על עצמי לקרוא תהילים כל יום של אותו יום, לקרוא את התיקון הכללי, גם לקרוא את הלימוד היומי של ה... חוק לישראל, כל זה כמובן בתהליך של זמן. ולאט לאט, לאט לאט. היום אני הגעתי למצב כזה שכאילו, בעזרת השם, רוצה לקבל על עצמי עוד משהו, שבעזרת השם כאילו, בו אני חלש. ליטול ידיים כשאתה קם בבוקר, לברך אשר יצר, סליחה, כשאתה יוצא מהנחיות, מהשירותים אשר יצר, לפני האוכל, ליטול ידיים, לברך ברכת מזון, לברך ברכת הנהנים, דברים שאני נופל בהם לא מעט, אני אקבל על עצמי לעשות את זה גם. אני מאמין שאתה מקבל דברים קטנים ולאט לאט מתחזק. ולא לקבל עליך הרבה דברים ולא לעשות כלום. אז בעזרת השם, מקווה שיצליח גם בזה. אתה מצפה לשמוע ממני מה אני אומר, כן? כמובן. אתה אמרת מה שאמרת, עכשיו אני אגיד מה שאני אומר. אני אתן לך 2 דברים קשים. אתה לא הזכרת את השבת, מה עם השבת? אז כבוד הרב, אני הייתי מעשן בשבת, היום ברוך השם לא מעשן בשבת, לא מניע את האוטו, לא נוסע, משתדל שם. מאוד לא לעשות שום דבר בשבת, לא מדליק אור, לא רואה טלוויזיה כמעט, יש לי את הנפילות שלי עדיין בטלוויזיה, אבל כן, גם שם אני צריך להתחזק יותר. 2 דברים אני אתן לך, ודבר שלישי, תקשיב טוב, 2 קשים.
אבל מה לעשות? המחלה היא יותר קשה, ואני רוצה עם הקשה שלי להוריד לך את הקשה שלך. אחד, זה את השבת, אתה שומר פיקס, אין יותר שום דבר, שבת קודש, קודש. זה חמדת ימים אותו קראת, הקדוש ברוך הוא בחר מכל הבריאה, מכל הימים שהוא ברא, את יום המנוחה, יום השבת. זהו. ויברך השם את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו. זה מה שאתה צריך, קודם כל. דבר שני קשה, זה שאתה מגדל זקן מהיום. אפילו שזה לא מתאים לך, לא בא לך על זה, לא נראה לך. אתה מגדל זקן, זהו. כי זקן זה רחמים, ואתה צריך שהרחמים ישלטו עליך, ובפרט שיש לך דין גדול בראש. אז אתה מגדל זקן, בשביל שבעזרת השם יתברך שני הדברים האלה. פלוס השלישי. השלישי זה יותר קל. זה אתה דואג לארגן הרצאה כמו זאת, לזיכוי הרבים, כדי שיתעוררו עוד אנשים ויחזרו בתשובה, וכל הזכויות של ההרצאה יהיו בשבילך. כי אתה צריך לעמוד לפני הבורא עם זכויות. אתה, יש לך חסרון, כמו שציינת, שנים רבות, עשרות שנים, שאספת המון המון עבירות. עכשיו בשביל לצאת זכאי, צריך לשנות לגמרי כיוון ופאזה. עשית חבילות, חבילות, עבירות, עכשיו עושים חבילות, חבילות, מצוות. אבל אם נחכה עד שתאסוף מצווה של ברכה, ועוד ברכה, ועוד תפילין, ועוד איזה מעט ביחס לחוב. זאת אומרת, זה כמו אדם שחיה בבנק 10 מיליון, והוא כל פעם מכניס 10 שקלים, 20 שקלים ביום, 30 שקלים, זה לא... הבנק אין לו סבלנות לחכות עד שאתה תגמור את החוב באופן הזה, כי תצטרך לחיות 580 שנה. אז מה עושים? עושים זכויות מהר, עושים שני דברים שהם קשים, אני יודע שקשה לך זקן, יותר משבת, אבל כשאתה עושה את זה, זה אתה מראה הכנעה לפני הקדוש ברוך הוא. זהו, אני מוריד את הראש, וזה לא נקרא צדיק מת בפני רשע, זה רשע מת בפני צדיק, צדיקו של עולם. זה הסדר הנכון. הסדר הנכון שמקבלים הכנעה, זוכים לחיים. מסכים או לא מסכים? כבוד הרב, אני... אל תיכנס אותי למסע ומתן. לא, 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 לא נכנס למסע ומתן בכלל. לגבי השבת אני מסכים איתך לחלוטין. ברור. לגבי הזקן... הכי קשה. לא, לא. שלא יגדל. לא לגדל אותו, כאילו, לגייס, כאילו, אין בעיה שיהיה. תן לו, תן לו, תן לו, שיתפרע, תן לו, כמה זה. לפי דעתי, לפי דעתי, לא יהיה לך כמו שלי, לא יהיה לך. לא, היית רוצה כזה. אבל זה יגדל לך קצת ככה, אני לא מאמין שיהיה לך יותר מזה. יותר מזה לא יהיה לך. זה משהו שאני יכול לחיות איתו. יופי. אז זהו, וההרצאה, אתה סוגר פה נושא ההרצאה עם היהודי הזה, ובעזרת השם אני נותן ברכה, וכל הציבור גוזר, אמן, שהוא יהיה בריא. מה שמך ושם האמא? יפרח אליהו. חיים. בר סוזן מזל. השם יגזור עליך חיים טובים. בזכות הקבלות שקיבלת, ובזכות הרב קניאבסקי שליטה, אמן.